אני מזמינה את אמנון מלסה לקריאת הקטע הכי נורא, מאת אפרים סידון. ואחי, היא האמת הנוראה כל כך, שכאשר אתה נושם לרווחה, מישהו אחר נאנח. האחד יזכה גם למחר, השני יישאר באתמול. שם שלך אינו מוכר, לאחר הוא הכל. מישהו מודה לאל, ומישהו אחר פורץ בקריאות שבר. אחד נולד מחדש, השני מובל אל הקבר. כמו בלוטו דמים, נפלטים השמות, כדור ועוד כדור ועוד מטען ועוד דמעות. ואתה מתפלל לא להכיר, ואתה מתפלל לא לבכות, ואין שוויון באבל ואין סימטריה במכות. הכלל הכואב ממשיך, הפרט האחד נקבר, ככה עכשיו בהווה, ככה היה בעבר. רגע אתה קיים ועוד רגע אתה איננו, ככה הם חיינו, ככה הוא מותנו.